טוב, אחרי הרבה יותר משנה בתפקיד לשר האוצר כחלון, נגמרו ימי החסד, אולי גם למפלגתו כולנו. תקציב המדינה החדש כבר כולו שלו, והכישלונות כולם, אם יהיו, יירשמו על שמו. על הקרדיט, על ההצלחות, אם יהיו, הוא יצטרך להיאבק עם נתניהו. ויש שני צופים שנמצאים כאן באולפן שלנו. איציק ספורטה ואלדד תמיר, שלום לכם. שלום. ספורטה, אתה רוצה להיות הראשון שיתייחס אל השיחה הזאת? לא, אני רוצה שהוא יהיה הראשון. אלדד, בבקשה. אלדד. הוא אמר, יש לו הרבה מה להגיד. הרעיון הזה, אני לא יודע מצחוק או לבכות, ואני אעשה את שניהם. כי הרעיון הזה בעצם זה דוברות של כישלון טוטלי של מדינת ישראל. אני לא משאים רק את משרד האוצר. מדינת ישראל, הצמיחה יורדת. התל"ג לנפש יורד. יש בעיית דיור אדירה ויש בעיה חברתית אדירה. התקציב הזה לא פותר כלום. הכל ערימה של תירוצים. אין פה שום כיוון, אין פה שום מעוף, אין פה שום דבר חדש. יש המון רפורמות, אגב, בתקציב. כן, אבל גם הרפורמות האלה, בעיית הדיור זה מלחמה. צריך לעשות את זה בצורה ואפשר. למשל, אפשר למנוע ממשקיעים זרים להשקיע בנדלן בישראל, כמו בשוויץ ומדינות אחרות באירופה. למה אנחנו יושבים בצד ומסתכלים על זה שהדור הצעיר לא יכול לחיות פה, כאילו זה עוד נושא על הפרק? למה אנחנו מסתכלים על זה שהייצור הישראלי יורד, כאילו זה עוד נושא על הפרק? לימודי הליבה זה אסון, מה זה אי אפשר להכריח? אוקיי. לצבא הולכים בכוח או בהתנדבות? ספורטה, יש לך מה להוסיף על נאום התוכחה הזה? הם רגילים, אה? יש לך מה להוסיף על נאום התוכחה הזה? כן, יש הרבה מה להוסיף, תשמע, אני רוצה לדבר בכלל על חוק ההסדרים. אתה רוצה להגיד מילים טובות עכשיו. לא, ממש נדבר. כן. תשמע, חוק ההסדרים נולד ב-85 בשביל למטרות מאוד ספציפיות, ובתקופות מסוימות, לפני 5 שנים, התחילו לצמצם אותו אחרי שהוא גדל לצורה מופרעת, ועכשיו עוד פעם מכניסים, עכשיו מה מכניסים שם? מין רפורמות, רפורמות של רפורמות של רפורמות, וגם ברעיון, אתם אמרתם לי, זה היה רעיון טוב, זה היה אחד הרעיונות הגרועים ששמעתי ממחייל של מנכ"ל משרד האוצר, כי לא היה בו שום שער רוח, לא היה בו שום חזון, לא היה בו כלום. אז הורדנו מיסים, נוריד מס חברות ב-2%, נוריד פה, כל אחד מקבל 150, מחיר הדגים אם ירד ב-30%, נו, בחיית רבק, זה מה שיציל אותנו. יש לנו בעיות מרכזיות שיוצגו פה. אתה לא רואה דברים גדולים, אתה רואה אוסף של רפורמות. מערכת חינוך בעייתית, מערכת בריאות כושלת, מערכת רווחה בקושי מתפקדת. ופערים חברתיים נוראים. המשק גם, הכלכלה, בנתוני המקרו שלו יש לו בעיות, ועכשיו על מה נדבר? על מחיר הדגים. יאללה יופי, ולהוריד מס הכנסה 150 שקל. לא יצאתם מרוצים, אני מצטער. לא, אבל זה דרמטי. אין פה כיוון, אין. אנחנו נמשיך עוד ונדבר בהמשך.